את החורבה הרומית ביזנטית למטה. ואת הבית האחוזה הערבי הזה, היא נקראת חירבת אום אל-חמאם. אום אל-חמאם, איזה יש כאן הרבה בניית משנה, לא? זה כבר כפרים ערביים. עכשיו, הנתונים שעברנו למטה, זה בעצם היישוב הכי גדול שהיה פה באזור. שטחו 20 דונם בנייה רוויה, עם שילוב של בתי מגורים, מתקנים תעשייתיים שונים, לא נחפר, מה שמצאו שם מצאו נהר חרס שומרוני מהתקופה הביזנטית עם כתובת, לא פוענחה עד היום. אבל שוב, אנחנו רואים את התמורות של הנוף. אותם שטחים חקלאיים באדמות הנמוכות נשארו במקומם, והמתרשים נשארו במקומם. באו לכאן ערבים מרפת בתחילת המאה ה-20 או בסוף המאה ה-19, והקימו את בית האחוזה הזה. עכשיו, אנחנו לא יודעים מי גר פה, ואנחנו יכולים לספר קצת על המתחם. כמו כל בית אחוזה ערבי, יש לו את הגרעין הישן, שזה פה, מבני עקד, מבנים מקורים עם קמרון חביתי. נבנו מאבנים גדולות שכנראה נלקחו מהחורבות פה למטה ובנו אותם, חולש על השטח ראייה ושטח המגורים שלהם, ומסביב אפשר לראות שהוקמו מבנים נוספים, כמו פה, בית המשק שאני מצביע עליו, או הבית הערבי האוטומני למטה שנבנה לתוך חורבות ביזנטיות. אלה מבנים של בני דודים, של בנים, של דור שני שמנסה להיאחז פה. חירבת אל חרם? חירבת אום אל-חמאם. חמאם. חמאם זה יונה, חמאם זה חמאם באמבטיה, אבל בדרך כלל המילה חמאם משמש לציון של חורבות רומיות ביזנטיות חצובות בסלע. מתקנים חצובים בסלע. יש את זה בהרבה מקומות בארץ, יש את זה למשל בכפר סבא ערבית, ויש את זה בעוד עשרות מקומות שזה חוזר התופעה הזאת. זה מה שנקרא נומנקלטורה, שפה של המרחב. עכשיו, לגבי בית החווה הערבי הזה תפס את עיני. איפה המים שהיא? מאיפה שתו מבורות. עכשיו, המקום הזה, בגלל שאני כותב הדוקטורט שלי על ההתיישבות הערבית, אז הוא מאוד משך את תשומת ליבי. מי בונה מבנה כזה גדול וחזק באמצע שום מקום? אז ניסיתי לברר. מה שכן מצאתי זה שהמקום הזה הייתה עמדה במלחמת העולם הראשונה. בקרבות הבריטיים, שגם חפרו לפני כמה זמן פה ליד הכביש, מצאו כל מיני שרידים של פגזים, נפלים בריטיים ממלחמת העולם הראשונה, מקרבות רפת. מישהו שמע על קרבות רפת? כן, פה, רפת כאן, עם עררה. לא ערערה, ערערה, הר הגעש היחידים בשומרון. הגבעת בזלת. יש שם קבר שייח שנהרס בהפצצות, ליד סוסיה. מי שמכיר את חירבת קיסריה וחירבת סוסיה פה, ליד ברוכים. סוסיה. הר הגעש. הר הגעש נקרא ערערה. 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 עין רש, א' ארוכה, רש, ה'. אז כמו שאמרנו, אנחנו עכשיו פה, העמיתים יושבים בתוך החקורה של הבית. אתם שמים לב שהאדמה קצת יותר מפולסת, יותר מיושרת, ומוקפת גם בגדר. כאן היו שמים למעשה את הצון. עכשיו, היה מישהו ששאל אותי לגבי מחצבות עתיקות. מאיפה הביאו את כל האבנים האלה? הביאו אותם מפה. כאן, כל הגזרה המזרחית שאנחנו לא נגיע אליה כאן, היא מלאה בסימני חציבה מהתקופה הרומית, ואולי אפילו קודם. עכשיו, אירוס ארץ ישראלי פה פורח כאן במשטח, כן. תסתכלו, תדרכו עליו, על אחריותכם המוסרית ותצלמו אותו. עכשיו, קצת לגבי נוודים, אנחנו רואים את האזור הזה ואומרים, טוב, איפה הכפרים? אז ראינו כפר אחד את מגדל יאבא שהתחלנו, וכופר קאסם פה מאחורינו, ושם ערפאת וכופר דיק ודר בלוט, אבל האזור הזה כעיקרון היה בעיקר אזור של מרעה. אתם רואים, אין פה קרמי זיתים, אין פה כמעט שום מטעים. האזור הזה פחות או יותר נראה היום כמו שנראה לפני 100 שנה, ולא כמו שהוא יראה עוד שנתיים אחרי שסיימו לבנות השכונה הנוראית הזאת. אבל אנחנו יודעים... הבנייה אמורה להימשך גם לכיוון הזה. הבנייה אמורה להתקדם עוד קצת. אני לא יודע להגיד לך בדיוק איפה היא תעצר, היא כנראה תעצר בוואדי פה למטה, כי אנחנו כרגע ביהודה ושומרון. אנחנו בשטחים? אנחנו ביהודה ושומרון. אנחנו בשומרון, לא ביהודה. זה יוש, מה שנקרא אזור יהודה ושומרון. אבל אם אנחנו בשומרון או ביהודה, זה ויכוח שהגיאוגרפים עד היום לא החליטו עליו. אבל אם אתה תיקח את הדרך הכי מקובלת, או שנחל קנה הוא הגבול בין יהודה ושומרון, או שנחל רבח, שעובר פה למטה, הוא הגבול בין יהודה ושומרון. הם קוראים לו בעברית נחל שילה. אז אני למשל כותב על הבדואים פה, אז אני ראיינתי הרבה אנשים, ויום אחד נתקלתי בבחור הזה. הוא די נחמד היום, יש לו אפילו שעון על היד. קוראים לו מחמוד אבו לאדס, זכרונו לברכה, הוא היה גר בג'לג'וליה. והאיש הזה, כשאני ראיינתי אותו, הוא סיפר לי שהמשפחה שלו הייתה חונה באום אל-חמאם. אני שואל אותו, טוב, מי גר בבתים? הוא אומר לי, לא יודע.
אז הוא מספר ככה, במעיינות הירקון היו כמובן מוצפים בגשם. בעונת החורף היה הופך לאזור בוצי. אז כמו נוודים רבים, והתופעה הזאת היא מוכרת בגליל, בכרמל, בערי השומרון, הנוודים היו עולים מאזור הירקון לאזור הזה. והוא חנה פה על הגבעות של החורבה הזאת. והוא מספר, בקיץ הרדנו למשקשאות האבטיחים ולשדות הדורה והחיטה שליד הנהר. בחורף הלכנו למג'דל פנימה, לפה. הלכנו לשם כי אדמות אל מואלך הפכו לבוץ, אדמות הירקון. הלכנו לגור בחיר בתום אל חמם ושמנו בה במערות מצרכים וגמלים. הוא מתאר איך היו קושרים את הראש של הגמל, את הצוואר לרגליים כדי שהוא ייכנס למערה. והם גרו על גבעות האבן, ואיך מנעו מהגשם להיכנס לאוהל, זה אני לא שמעתי, אולי אתם גם לא. הם היו מפזרים תבן על האוהל העשוי מצמר עזים, וככה מנעו חדירה של מים. עכשיו יש לי פה אמיתי הנאמן שסחב לי את השקית, אני רוצה להראות לכם תמונה שאותה אני גם אעביר ביניכם. של מעיינות הירקון, של מצודת ראש העין. עכשיו, מה למצודת ראש העין ולאזור הזה? אני יודעת שזאת הייתה סוג של תחנת משטרה קדומה, שיש עליה גם פתגם ערבי שאומר, אל קל עין, קל עת. מצודת תסתלקי, זה תכף יעבור ביניכם. אבל אני, כשאני רואה את התמונה הזאת, לא מתעניין בצילומים, לא במעיין ולא בפרדסים, אלא בגמלים ובעזים ובנשים שעושות כביסה ובילדים שמשחקים בתוך חורבות המצודה. וזה אני אעביר ביניכם. איפה המצודה הזאת? זאת מצודת ראש העין. בתוך ראש העין? כן. אז תעבירו את זה ביניכם. וזהו, זה בגדול ההסבר שלנו. רואי, איפה זה ממוקם, התמונה? התמונה הזאת היא ממוקמת בראש העין, מצודת ראש העין. איפה שהיה הצבא הבריטי? איפה המצודה היום? איפה התל הזה, המרובע עם החומות? אז נקבל למבצר אנטיפטרוס. מבצר אנטיפטרוס, כן. והבדואים שישבו שם היו באים בחורף, יושבים פה. היו יושבים למעלה. למוויליך, ערב אל ג'רמנה, ערב אנו ג'רם. היה להם מנהיג, בואו קצת ניתן איזו אנקדוטה היסטורית בשם מוטלק. לא, אני מדבר... לא, אני צילמתי כבר. לא, אבל הוא מצלם. מה זה מג'נון? המשוגע. לא נכון, זה השפוי. המשוגע. אז למה קראו לו משוגע? טוב, זו שאלה שכנראה עוברת בדורות, ושאלתי גם את הנכד שלו וגם עוד אנשים, ויש את התשובות. האחת, שהוא היה נדיב, הוא היה משוגע, הוא ישרף את כל הכסף שלו על הנדיבות שלו לכסף לאורחים. והגרסה השנייה אומרת שיום אחד באו אנשים משבט נחות ורצו להתחתן עם שתי בנות שלו, אז הוא לקח חרב וערף להן את הראש ולכן קראו לו משוגע. כך או אחרת הוא היה המנהיג של אותה קונפדרציה שבטית שישבה בירקון מתחת למגדל צדק. איזה תקופה? במאה ה-19 ולפני זה כנראה, והם נקראים בנו ג'רם. והחבר'ה האלה היו יושבים שם עד שבאו אבו קישק. מישהו שמע כאן על ערב אבו קישק? מפורסם בגלל איזה אירוע? פתח תקווה, לא? עשו לך בפתח תקווה והמתקפה על פתח תקווה ו... חוף גליס. הרבה אנשים היו שם, היה השייח שקר והשייח מוחמד פארס והשייח סולטן והשייח חוזי וספנין. אבו ג'ינדה, אבו ג'ינדה, לא הם? אבל כן, אברהם דרויאן. לא, אברהם שפירא. שפירא. אבו מיכו. אבו ג'ילדה, זה לא הם? מיכו, איך זה נקרא? אברהים מיכו. והערבים עד היום אומרים את השם הזה, מכירים. אבל הסיפור הוא שמתישהו במאה ה-19 באו ערב אבו קישק ממצרים, ובסביבות שנות ה-50 וה-60 של המאה ה-19 מולכים כסחים, קונפדרציות, מלחמה גדולה, שמצד אחד את ערב אל מואליך, החותנים שלהם משפחת ריאן, סדק הג'מאיני שיושבים פה, ואנשי קלקיליה בצד אחד, ומצד שני הג'ברת של אזור פלוגות היום וערב אבו קישק והנאמנים של ערב אבו קישק. במערכה הזאת הם מובסים הערב אל מג'נין ומגרשים אותם צפונה. אז ערב אל מואליך נשארים באזור של נווה ירק, אזור של בית לאה או בית רחל, אני לא זוכר שם, בדרום רמת השרון וירק, עוד השרון, נווה ירק, ומסתלקים. אבל מוטלק אל-מג'נון לא סיים את המשחק שלו, והאיש הזה שולף חרב והולך איפה שפרדס בחריה, תל קנה היום, בפארק החדש של הוד השרון, והוא לוקח חרב ועורף את ראשו של מוחמד אל-פארס, השייח של אבו קישק. בעקבות זאת בניו מסתלקים צפונה לאזור קרקור וחוזרים לפה רק בתקופת ישראל.
אבל זה להראות לכם קצת את הדינמיקה של המלחמות השבטיות האלה. רגע, אתה רואה שהבנים שלו ברחו, זה שרצח הבנים שלו ברחו. ברחו, כן. מה זה הראש עם פתח תקווה שהוזכר פה? אז עכשיו ככה, פתח תקווה מקורה מולה, אגב זה הזדמנות לסיור אחר. הילדים שמי ברחו, שהנרצח או של הרוצח? הילדים של הרוצח, מוטלק אל מג'נון, ברחו צפונה ורדפו אחריהם ולא תפסו את כולם. ומולה בס פתח תקווה, המושבה העברית הראשונה באזור הזה, ויש סיפור שקורה כאן גם עם משפחת עבדלהדי, עבדלהדי קאסם עבדלהדי, גם עם משפחת ריאן, איזה ענף, הם גובי המס. יום אחד נכנס אחד מבני המשפחה הזאת למושבה פתח תקווה. בתקופה התומנית? אנחנו מדברים על שנת 1892, והוא נכנס למסבעה המקומית ברחוב חובבי ציון ליד הבית כנסת, והוא הולך כסח שם עם הברמן ורוצח אותו, יורה עליו ובורח. ואיברהים מיכו, אברהם שפירה, שהיה אז נער צעיר ופוחז גדה, עלה על הסוס שלו, רדף אחריו ובא לכאן ותפס אותו כאן בגבעות האלף שהוא בן מגדל צדק אלינו, והלך איתו מכות ועצר אותו, והיו משפטים באמצעות הקונסולים. אבל הנקודה המעניינת היא שהאזור הזה, פתח תקווה, מושבה העברית הראשונה, מרכז, וכל הבדואים שכאן באזור עושים חופשי על אדמות החאווה, לוקחים חאווה מהמושבה. הג'רם נעולים על שדות המושבה ואומר להם אברהם שפירה, זה אדמות, זרענו אותם, זה אדמות מזרע, שדות, הוא אומר, המראה הוא מאלוהים. אנחנו, האל מפרנס את כל מי שרוצה ותחפה. הוא הולך איתם מלחמה עם נבוטים וכו' וכו'. אבל אותם אבו קישה, כשהוא התכסח איתם ב-1921, מת מוחמד אל פארס, הבן של פארס שערפו לו את הראש. הוא מת, והנכד שלו על הקבר של האבא, באום חלד, אומר, אנחנו עכשיו הולכים להיפטר מהיהודים. אום חלד זה נתניה. נכון. קוראים לו שקר אבו קישק, והוא בא ומתקיף את המושבה עם חבורות של לוחמים מטירה וטייבה וכולה. אנחנו מדברים על 1921, מאורעות אלה, מאורעות תרפ"ם מפורסמים, והתקפה על פתח תקווה עם ארבעה אנשים של פתח תקווה, אחד מהם זה גיסין שנפל ועוד אחרים. שלום גיסין. הגבעת הארבע, והם בולמים את ההתקפה הערבית. איפה הם בולמים את ההתקפה הערבית? בחורבות מול אבס. אנחנו סיימנו. זהו, בגדול, תסתכלו בתוך המבנה, תצלמו דרך החלון, תראו את הנוף, אנחנו חוזרים לנו. תגיד לי. מקווה שנהנתם. אבו ג'ילדה פה מהערים. אבו ג'ילדה בא מברוקין. הערבית, היא ברוקין. כן. תתן לנו קצת מיקומים. מיקומים, רק סתם לסבר את האוזן, פסגות אפק. פסגות אפק. דואל עלי זהב. כן, לשם, לשם. ברוכים שלנו, דר רפת, ועוד לידה דר בלות, ומאחורה שם רפת. איפה בני נתיב, מי יקרא תונו? בני נתיב. איפה הדרך הרומי? בני נתיב. אנחנו עברנו בלמטה, אפשר כלניות. אתם פיצים.